אוקיי, לריקוד הבא קוראים והשמלה הלבנה, זה ריקוד שאני מאוד מאוד מתרגשת להציג. זה ריקוד של ליאת יצחק המדהימה הלחינה, למילים של רחלי ראובן, שכתבה את השיר במיוחד לזמרת חני לבנה, כשחני לבנה הייתה מספרת לה על זה שבערבים היא הייתה צריכה לצאת לעבודה, להופעות, והיא לפעמים הייתה משאירה את הילדה שלה הקטנה בבית, אבל לא הייתה ברירה, הייתה מגיעה לעבודה, אותה חיוך על הפנים ועולה על הבמה, ואותו הדבר אני הרגשתי ככה, כל פעם שהייתי צריכה לקום, לצאת להרקדה, לפעמים והייתי צריכה לעזוב את הילדה הקטנה שלי בבית, אז יש לי מאוד מאוד חיבור חזק לריקוד. הריקוד הוא בקצב 3/4, והצעדים הם בדיוק קטע של הבאה של המילים. אנחנו מתחילים עם פנים אל כיוון ההתקדמות ברגל ימין, 1, 2, 3, 1 נקודה, סיבוב 2, 3 עלה, חזור, ולס נגד הכיוון, פונים, ושהייה כזאת ארוכה בשלושה צעדים, ושוב, 1, 2, 3 דרוך נקודה, סיבוב 2, 3 עלה, חזור, ווולס, ווולס לאחור, ואחת, ויש כאן קטע מעבר, בלנס. בלנס, סיבוב 2, 3, כפיפה לפנים 3, אנחנו מוכנים לקטע השני, רגל ימין פנימה, 1, 2, 3 גבת, תימנית ופונים, סיכול מצד לצד, שמאל סוגרים 3, שמאל לאחור ובימין, 1, 2, 3 דרוך הנף סקל לאחור, פונים, כפיפה לפנים, כפיפה 1, 1, 2, 3, 1 וסגור, אנחנו ממשיכים, פנים אל כיוון ההתקדמות, צועד את צעדייך, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, בלנס, בלנס, דרוך שייף, דרוך שייף, והריקוד מתחיל מההתחלה. סיום הריקוד הוא בערך כמו החלק הראשון, רק שיש פה איזשהו הבדל, היא אומרת, סלחי לי בת על הרגעים שהיית צריכה להישאר לבד, והבת מוותרת לה, אומרת לה, תגידי אי, תגידי אימא, את האושר בחיי, לכי קדימה, וזה בדיוק מה שקורה בריקוד. 1, 2, 3, 1 נקודה, סיבוב 2, 3 עלה, חזור 1, 1 ושוב, 1, 2, 3, 1 נקודה, סיבוב 2, 3 עלה, 1, 1, 1, ופה יש 1, 2, 3, 1, 2, 3, החלק הזה, 1, 2, 3, פנה, סקל, סקל, לכי קדימה, ואותו דבר החוצה, 1, 2, 3, 1, 1, ופנה, את האושר בחיי, לכי קדימה, נכנסים קדימה, ובזה הריקוד מסתיים. תודה רבה, והשמלה הלבנה. בואי אליי, אליי קרוב, בתוכך מי עוד בועטת? רגליך הקטנטנה, השמלה הלבנה לכבוד שבת. כמה גבר ביתי, ליבי נפעם, כמה עשית לך מלכות.
תגידי אמא, אתה אושר בחיי, לכי קדימה. חיי לחיקתי מה